S, תל אביב הגנה. הנוסעים לתחנות כפר חב"ד, לוד גני אביב, לוד באר יעקב, ראשון לציון הראשונים, רחובות, יבנה, אשדוד, אשקלון, רמלה, בית שמש, ירושלים, קריית גת, להבים רעת, באר שבע ודימונה, צומת חולון, חולון וולפסון, בת ים יוספטל, בת ים קוממיות וראשון לציון משה דיין, מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הבאה.